אתמול בצהריים פרסם משרד האוצר הודעה חריגה במיוחד. הוא אישר בה למעשה מה שפורסם בעיתון דה מרקר באותו בוקר, שהמדינה לא תקבל מכיל תמלוגים בגובה של בערך 55% כמו שמשרד האוצר הציג יום קודם, אלא בשיעור נמוך בהרבה, משהו סביב ה-30-33%. המשמעות של התיקון הזה היא שהמגעים בין חיל לממשלה יצטרכו כנראה לחזור לשולחן המסע ומתן כדי לקבוע מחדש שיעור תמלוגים ראוי יותר שחיל תשלם למדינה בגין השימוש במשאבי הטבע בים המלח, או לחלופין שתוקם ועדת שישינסקי ב' שבה תקבע הממשלה באופן חד צדדי בחקיקה את הגובה הראוי של התמלוגים שחיל תשלם. הטעות המרכזית של משרד האוצר הייתה שהוא שקלל בתמורה שתקבל המדינה הכנסות של 25% מיסוי על דיווידנדים, מה שלא מקובל לעשות כשמחשבים תמורה למדינה משימוש של חברות במשאבי טבע. נמצאת איתנו עורכת הדין דנה טבצ'ניק מעמותת אדם טבע ודין, שנדרשו לה בדיוק 10 דקות כדי לעלות על הטעות של משרד האוצר לאחר מסע ומתן שנמשך במשך כשנה בינו לחיל בנושא הזה. בוקר טוב, עורכת הדין טבצ'ניק. בוקר טוב. בוקר טוב. רציתי לשאול אותך, איך הצלחת תוך דקות לעלות על טעות כל כך קריטי של משרד האוצר אחרי שנה כמעט של מסע ומתן בדיוק באותו נושא עם חיל? אדם טבע ודין זאת עמותה סביבתית חברתית שפעלה לכל אורך הדרך במהלך ועדת ששינסקי. אנחנו הגשנו חוות דעת, פיקחנו על הנושא והיינו חלק מוועדות שהתקיימו בכנסת בנוגע לכל העניין של איך מחשבים למעשה את ההכנסות והתמורה של הציבור ממשאבי טבע. וכשראיתי את החישוב של משרד האוצר בנוגע להסדר שנעשה עם חיל, בדקתי לראות האם באמת השוויתי את זה למשאבי טבע אחרים, ובעיקר לששינסקי, האם גם הוא חישב את מס הדיבידנדים כחלק מההכנסות שמגיעות למדינה. כמובן שלא כך הדבר, מס הדיבידנדים לא קיים ולא נברא בחישוב של פרופסור ששינסקי והוועדה, מה גם שזה גם לא צריך להיות. מס דיבידנדים הוא מס אישי שחל על בעלי המניות בלבד. חברה לא מחויבת בלחלק את הדיבידנד, היא יכולה למעשה להשאיר את הרווחים כמה שנים בחברה, וללא ספק מדובר היה בטעות שמפחיתה משמעותית את האחוז המגיע לציבור, לפחות בחצי ממה שמשרד האוצר הציג לציבור. איך לדעתך קרתה אותה טעות? קשה לומר, למעשה מדובר בשגיאה או ברשלנות. ואני חושבת שזה מה שקורה כשמנהלים מסע ומתן עם אינטרסים ציבוריים משמעותיים שחל על משאבי טבע שהוא בבעלות הציבור, בחדרי חדרים, הרחק מעינו הפקוחה של הציבור, ובאופן הפוך ממה שנעשה במשאבי הנפט והגז, שם נעשה דיון ציבורי עמוק ורחב, בעיני הציבור, עם שימוע ציבורי, התקיימו ועדות בכנסת שדן בחקיקת חוק, ודווקא כאן, כשמדובר על משאב טבע שהוא פלא עולמי, ההסדר נעשה לצערי, בסתר, אנחנו אפילו לא קיבלנו את ההסדר, ביקשנו, וההסדר עדיין לא מוצג לציבור. מה שיעור התמלוגים הראוי לדעתך שהמדינה צריכה לקבל מחיל שמשתמשת למעשה באוצרות טבע ששייכים לכל אזרחי המדינה? לכל הפחות, 60%. אני חושבת שזה המינימום, וזאת גם ההצעה שעליה התבסס משרד האוצר. כשהוא הציג לציבור, הוא אמר, הנה, הגענו ל-60%, ולכן ההסדר ראוי. אם כך חשב האוצר, אנחנו מסכימים שאם נגיע ל-60% למינימום, ולדעתנו צריך אפילו יותר, אז ללא ספק, אולי אז אנחנו נראה בהסדר כהסדר ראוי. אבל שוב, אנחנו לא רואים בהסדר הזה כהסדר שיכול להיות כרוך עם מימון הקציר, שזאת חובה נפרדת, לתשלום ראוי על שימוש במשאב ציבורי. אלה שתי חובות נפרדות. אז מה לדעתך צריך לעשות עכשיו? מה צריך להיות הצעד הבא שיתקן את המצב? צריך עכשיו להקים ועדת ששינסקי ב' באופן שקוף, שתדון בנושא של התקבולים הראויים לציבור, או פשוט לחוקק חוק, בדיוק כמו שנעשה, קוראים לזה חוק ששינסקי, על מס היטל, על רווחי היתר של חיל, בנוגע למפעלי ים המלח,
שיהיה לפחות בגובה של 60%. מס בנוסף, שיהיה 60%. שר האוצר אמר שההסדר עם חיל יעלה לאישור הממשלה ביום ראשון הקרוב, או לכל המאוחר ביום ראשון הבא. חיל כבר הזדרזה וסיבותיה הטובות איתה לאשר את ההסכם זמן קצר לאחר שהוא הושג. מה לדעתך צריך לקרות? הממשלה צריכה לאשר את ההסכם? בשום אופן לא. ההסכם מבוסס על הנחות שגויות. החלטה לקבל את ההסכם היא החלטה בלתי סבירה, שמבוססת על הסכם לא מידתי, שקובע, שמפספס את עקרון הצדק החלוקתי. ואינטרס הציבור כאן זועק לשמיים לא לאשר הסדר כזה שמונע כל שינוי במדיניות הפיסקלית לעתיד. אני מסכימה איתך שראוי שהממשלה לא תאשר ובכלל לא תדון ביום ראשון אפילו בהבנות שגובשו עם חיל, שהיא תחזיר אותם למשרד האוצר, שיגבש מחדש את ההבנות. ולכך יש להוסיף את העובדות היבשות. ההכנסות של חיל מקריאת האשלג בים המלח נעמדות במיליארדים רבים של שקלים. הרווח הנקי שלה לשנת 2011 יהיה ככל הנראה מעל 5 מיליארד שקלים. המשמעות היא שכל טעות של 1% בחישובי התמורה למדינה הסתכם במיליארדים רבים של שקלים ואפילו בעשרות מיליארדי שקלים עד תום תקופת הזיכיון של חיל בים המלח בשנת 2030. תודה רבה לך, עורכת הדין דנה טבצ'ניק. תודה לך.